המדיטציה הבאה תעזור לכן לפתח גישה חיובית יותר כלפי עצמכן. ככל שתתרגלו אותה יותר, תוכלו להטמיע עמוק יותר בתת המודע שלכן את ההיגדים החיוביים והמפתחים שתשמעו בדקות הקרובות. מצאו תנוחה נוחה בישיבה או בשכיבה. שימו לב לאיך שאתם מרגישים כרגע, פיזית ונפשית. נשמו עמוק דרך האף ושחררו את הנשימה דרך הפה באיטיות. קחו נשימה נוספת ואפשרו לנשימה שלכם להרגיע אתכם תוך כדי נשיפה מלאה. נשמו פנימה בעדינות, וכשאתם נושמים, תנו לאוויר להוביל את המתח אל מחוץ לגופכם. המשיכו לנשום לאט ובעדינות כאשר אתם מתחילים להתמקד בהרפיית גופכם. שימו לב איפה הגוף שלכם מתוח. מקדו את תשומת לבכם באחד האזורים האלה. בזמן שאתם נושמים, דמיינו שחלק בגופכם נרגע קצת יותר ממה שהיה קודם. עם כל נשימה, אותו חלק בגופכם נהיה קצת יותר רגוע. תארו לעצמכם איך ההרפיה מרגישה. היא קצוץ רך, עדין, רגוע, משוחרר, חופשי. ותנו לתחושת הרגיעה הזו לגדול. סרקו את גופכם לאזורי מתח כלשהם, ובכל אזור תנו להרפיה לרכך את השרירים יותר ויותר. תנו לתחושת הרגיעה לגדול, להפיץ רוגע בכל גופכם. נשמו פנימה הרפיה. נשפו החוצה מתח. נשמו פנימה ברוגע, ותנו לכל המתח לצאת החוצה תוך כדי הנשיפה. המשיכו לנשום לאט ובעדינות, והעמיקו את מצב הרגיעה שלכם יותר ויותר בכל נשימה. עמוק יותר, רגוע יותר, רפוי. כעת התחילו ליצור תמונה בראש שלכם. דמיינו מקום שבו אתם מרגישים לגמרי רגועים. זה יכול להיות מקום מועדף שהייתם בו, או מקום שראיתם איפשהו, או שזה יכול להיות דמיוני לחלוטין. זה תלוי רק בכם. דמיינו את המקום הזה שבו אתם מרגישים שמחים ורגועים.
עצרו בראשכם את הפרטים אודות המקום הזה. דמיינו את המראות, הצלילים והריחות של המקום שלכם. דמיינו איך אתם מרגישים פיזית. נוח לכם, אתם נהנים מהטמפרטורה הנעימה, נהנים להיות דוממים ורגועים, או עושים כל פעילות מהנה במקום הזה. תהנו מההרגשה שלכם במקום הבטוח הזה. אתם מרגישים רגועים ובטוחים כאן. מרגישים בשלום עם עצמכם. הישארו במקום הבטוח שלכם בזמן שאתם עושים מדיטציה רגועה ובונים את הערכה העצמית שלכם. כעת תארו לעצמכם שכל ההצהרות הבאות נכונות עבורכם ממש ברגע זה, ותהנו מההרפיה של הערכה העצמית שאתם חווים. חזרו על כל הצהרה במוחכם או בקול רם בשכנוע. השתמשו בדמיון שלכם כדי להאמין באופן מלא בכל הצהרה של הערכה עצמית. הצהרות ההרפיה של הערכה העצמית מתחילים כעת. אני בשלום עם עצמי. אני מעריך את מי שאני. אני מעריך את עצמי כאדם. לכל האנשים יש ערך, ואני בן אדם יקר ערך. מגיע לי להירגע. מגיע לי להיות מאושר. אני מאמץ את רגשותיי השמחים ונהנה להיות מרוצה. אני מתאר לעצמי ומאמין שכל האישורים הללו נכונים מבחינתי, כרגע, ברגע זה, ונהנה מרגיעה של הערכה העצמית שאני חווה. כאשר מצב הרוח שלי נמוך, אני מקבל את רגשותיי ומכיר בכך שמצב הרוח הנמוך יחלוף ואשמח שוב. אני מצפה לתקופות טובות. העתיד שלי זוהר וחיובי. אני מצפה לעתיד ואני נהנה מההווה. אני מסתכל בחיבה על זיכרונות רבים מעברי. אני סולח לעצמי על הטעויות שלי. כל האנשים טועים. פעם הרגשתי חרטה על כמה מהטעויות שלי, כי אני אדם טוב ורוצה לעשות את הכי טוב שאפשר. ועכשיו אני עדיין אדם טוב, ואני משחרר את רגשות החרטה, מכיוון שלמדתי ועברתי הלאה. אני סולח לעצמי על טעויות שעשיתי, כי הרגשתי רע איתן מספיק זמן. סבלתי מספיק, ועכשיו הגיע הזמן להיות חופשי, על ידי שחרור עצמי מטעויות עבר. אני יכול להמשיך ולעשות דברים טובים. אני סולח לעצמי. אני מתאר לעצמי ומאמין שכל האישורים הללו נכונים מבחינתי, כרגע ברגע זה, ונהנה
מרגיעה של הערכה עצמית שאני חווה. אני מרגיש טוב עם מי שאני היום. אני מקבל את האדם שאני. אני מקבל את החסרונות שלי ומקבל את נקודות החוזק שלי. אני רואה בחסרונות שלי נקודות חוזק שטרם התפתחו ולא חולשות. אני מפתח בשקיקה חוזקות חדשות. אני מתאר לעצמי ומאמין שכל האישורים הללו נכונים מבחינתי כרגע ברגע זה, ונהנה מרגיעה של הערכה עצמית שאני חווה. אני ניגש לאתגרים בכוח. אני עושה הכי טוב שאני יכול באותה תקופה. אני נותן מאמץ של 100% כשאני מסוגל, וכשאני בוחר להשקיע מאמץ מלא בדברים החשובים. אני מקבל את הפגמים שלי ואת הפגמים במה שאני עושה. המאמצים שלי מספיק טובים והם בסדר. אני לא צריך להיות מושלם כדי להיות בסדר כאדם. אני בן אנוש עם פגמים. אני נהנה להיות מי שאני ואוהב את עצמי כמו שאני. אני מטפח את הילד בתוכי. אני מרגיש בטוח במה שאני, ואינני צריך להשוות את עצמי לאחרים. כל הכוחות שהיו לי קיימים בי גם כיום. עדיין יש לי את אותו אופי חיובי. גם אם לא כל נקודות החוזק שלי מוצגות כרגע. יש לי את כל עוצמות האופי האלה, ואשתמש שוב בעוצמות האלה. אני מדמיין ומאמין שכל האישורים הללו נכונים מבחינתי כרגע ברגע זה, ונהנה מהרגיעה של הערכה העצמית שאני חווה. אני מקבל את עצמי. אכפת לי מעצמי. אני לוקח לעצמי זמן ונהנה מזה. מגיע לי זמן לעצמי, ואני מרגיש טוב לקחת את הזמן הזה באופן קבוע. אני מטפל בקשיים בחסד. אני מרשה לעצמי לחוות ולהביע רגשות, שליליים וחיוביים כאחד. אני מקבל את עצמי. אני בסדר גמור בדיוק כמו שאני. אני מקבל את עצמי. אני בן אדם יקר ערך. אני מקבל את עצמי. אני מרגיש בטוח. אני מקבל את עצמי. אני מרגיש בטוח. אני מקבל את עצמי. אני מקבל את עצמי. חישבו שוב על המקום הבטוח שלכם. דמיינו את עצמכם נהנים מהסביבה הזו. הכירו את התחושות שאתם חווים לאחר חזרה על אישורי ההרפאיה של הערכה עצמית. קבלו כל תחושה חיובית או שלילית שיש לכם. הרשו לעצמכם להרגיש רגועים ושלווים. כעת הגיע הזמן לעזוב את המקום המיוחד שלכם. דעו כי תוכלו לחזור לכאן בדמיונכם בכל עת, להירגע, להרגיש רגועים ונינוחים, ולהרגיש בנוח ובטוחים. קחו איתכם
את תחושות הקבלה של עצמכם ואת האמונה בהצהרות ההרפיה של הערכה העצמית. המשיכו להרגיש חיוביים וקבלו את עצמכם. הקפידו על תחושת הביטחון העצמי הזו כשאתם חוזרים ליומכם. בעוד רגע אני אספור עד 3. אם תבחרו לישון, תוכלו להיסחף לשינה מרגיעה ונעימה בספירה של 3. אם ברצונכם להתעורר, תוכלו להגביר את הערנות שלכם ולהיות מלאי אנרגיה בספירה ל3. 1. קחו נשימה עמוקה ומנקה ונשפו לאט. 2. קחו נשימה עמוקה נוספת ונשפו. 3. אתם מרגישים רגועים, בטוחים ורעננים. שיהיה לכם המשך יום או לילה מקסימים.